רשת הקשר של המשטרה מספרת איך התנהל מרדף דרמטי אחרי עבריין תנועה שגנב משאית והשתולל על כביש מספר 5. המשטרה הצליחה בסופו של דבר לעצור אותו רק באמצעות יריות לגלגלים. כתבנו דורון הרמן מדווח. אנחנו שואלים קריאה שיש מרדף אחרי משאית על כביש 5. בסדר, אנחנו כבר התחלנו את המרדף, בואו נתקדם אליו, נראה מתי מצטרפים לנו כוחות נוספים. שוטרי תחנת פתח תקווה מבינים שצריך לעצור את גנב המשאית נאסר אבו סננה, עבריין תנועה עם 70 הרשעות. פצצה מתקתקת, סכנה מיידית. לפי דעתו כבר שם לב, יניב, הוא שם לב, הוא מתעדה בין הנתיבים ולא נותן לנו לעבור. הולך לעשות פריקה רגלית, רק תגיד לי מתי. המשאית בשלב זה מנסה לפגוע בניידות, אותה ימינה ושמאלה. אף אחד לא נכנס מהצדדים שלו, שלא ינגח. שלא תהיה לו אפשרות לברוח, לעצור אותו ברחומות. ברור לנו שהמשאית הזאת לא תעצור והיא מנסה לפגוע בכל מה שיהיה בדרך שלה. בסדר, אני חייב ששומרון יגיעו שיזרקו לי דוקרנים קדימה. בנת 40, תקשיבו, כרגע דוד זורק דוקרנים, איזשהו נעצר, תהיה פריקה רגלית, כולנו אחריו. איפה שאני עומד יש דוקרנים, תשימו לב. אנחנו מבינים שהסכנה גם לאזרחים וגם לשוטרים פה היא גדולה. תהיה מוכן עם הנשק גם. אני לא לידם, תשימו לב, יש דוקרנים ועולה עליהם, עבר אותי. דוד תיזהר, דוד תתרחק ממנו, דוד! רות, בוצע ירי לעבר הגלגלים של המשאית ברגע שניסתה לרגח ניידות. יש פאנצ'רים בפורק! עם הרבה מזל, שוטרי יחידת סיור 3 מצליחים לעצור את החשוד לפני שהצליח לגרום לנפגעים. המשאית נעצרה עקב הירי בגלגלים. אחד פרק נעצר על ידי שוטרים שלנו. המסר שלי הוא א', לחזק את השוטרים, וב', להגיד רבותיי, גם שופטי ישראל, תבינו את המצב שהשוטרים נקלעים. בימים אלה בהם הדילמה שניצבת בפני השוטרים קשה, האם לאפשר לגנב רכב להימלט או שמא לנסות לבוא איתו במגע. דווקא בתקופה הזאת ההחלטה לירות מסתבר הייתה נכונה, והאירוע הסתיים ללא נפגעים.